מבחינתי כמו כיסא, כמו שהרבה זמן לא דיברתי עם כיסא, אני גם לא מדבר איתך. 100% עכשיו. עכשיו יש לנו צמצום, לא, תגיד שתכנתו אותי, לא משנה מה תגיד. כרגע המכונה הזאת מתוכנתת, כרצונה, לא כרצונה, בבחירה שלה, לא משנה, תגיד, מתוכנת לחשוב שזה לא רובוט. זה בן אדם, זה רובוט. שונה. עכשיו, אני רוצה לדעת, האם אתה חושב, עכשיו אני רוצה לדעת האם הרובוט הזה חושב, הבן אדם הזה חושב, שהוא יכול להיות שהוא רובוט, לא רובוט, זה לא משנה, האם הוא חושב שיש לו בחירה או שאין לו בחירה? עכשיו איך אני יודע אם הוא חושב שיש לו בחירה או לא? המשמעות של בחירה זה יכולת מול היעדר יכולת, יכולת לבחור בין אופציות, לבין חוסר יכול לבחור בין אופציות. עכשיו איך אני יכול לדעת אם הרובוט הזה תוכנת, או מתוכנת כרגע, יכול להיות מתוכנת בזמן אמת. הרובוט, איך אני יכול לדעת, האם עכשיו המפעיל של הרובוט רוצה שאתה תחשוב שיש לך בחירה או שאין לך? אני שואל את הרובוט, רובוט יקירי, עכשיו אתה רואה מישהו, אתה עכשיו אומרים לך, תעבור דרך קיר. ואומרים לך, תדמיין את עצמך, תדמיין שאומרים לך לעבור דרך קיר. אתה חווה חוויה? כן. תדמיין שאומרים לך לעבור דרך דלת. אתה חווה חוויה? תשווה בין החוויות. האם אתה חווה חוויה זהה? או שאתה חווה שזאת חוויה שאתה לא יכול, וזאת חוויה שאתה כן יכול. אם אתה אומר לי, תראה, חוויתי חוויה זהה, אוקיי. אני אומר, הרובוט הזה תוכנת שאין לו בחירה. חוויה שלי עכשיו, שאני שומע את אליעד, אומר לי משהו, תעבור דרך קיר או תעבור את הדלת, ואני כרגע מסתכל ואני מחליט מה לענות לו. אני שאלתי שאלה, אני מסכים, אתה עוד פעם, מי זה אני מחליט? תגיד, המפעיל שלי מחליט. אוקיי. תקשיב, אני הולך לגוגל, אני שואל אותו, רובוט גוגל, יש לך בחירה, אין לך בחירה. הוא בסוף ייתן לי תשובה. הוא נותן לי תשובה, נכון? אני שואל אותך, תקשיב, יש לך זיכרון, כי אתה יכול להגיד אני זיכרון. יש לך זיכרון, כן. ביקשו ממך לאסוף מישהו טרמפ מסים. אתה יכול לקחת אותו? אתה, עכשיו, אני, ואני אומר לך, אתה יכול לקחת מישהו מפרדס חנה? עכשיו, האם אתה באמת חווה את זה אותו דבר? זאת השאלה שלי. כן, לא שחור לבן. עכשיו תשאל את המפעיל שלך, מה, כן? התשובה היא כן, אותו דבר, כי בכל מקרה אני לא מרגיש שאני מוכר. לא, אני מבין, לא, עכשיו השאלה שלי אחרת. לא, מה עכשיו אתה חושב? לא, לא, מה אני מרגיש בזמן אמיתי, בכל בחירה? בזמן אמת, שאומרים לך תביא מישהו מסים. בזמן אמת אני לא מרגיש שאני מוכר. מישהו חושב את זה לך, עכשיו מרגיש לך. אני מרגיש שזה אותו דבר. לא, רגיד שאין לו. אני מרגיש שזה אותו דבר. בסדר, אבל אם הוא מוני שאין לו. לא, אני רוצה להגיד משהו. לא, אני אגיד את הנסירה ואני אגיד, זה כי משהו מבחוץ לי גרם לי... אתה חייב להקשיב. אני מרגיש את זה. זאת הבעיה שלי. תקשיב, תודה בין החשיבה שלי לחשיבה שלך. תראה, אתה מנסה להראות לו מקרים שהוא חווה שאין לו שום... אתה אומר, הנה, זהו בטוח, אני אגיד שאין לו בחירה. לא, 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 לא. או שהוא יגיד שיש לו, לא משנה. לא, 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 זה התכוונתי. מה שכוונתי זה להבליט מה שאתה אומר, בקונטרסט. אם יש לך... אבל הקונטרסט... אז אם אתה מביא לו שני דברים. הבאת לו שני דברים. לא, אמרת לו הם קופצים עליך. רצית, אני לא יודע לי לסיים. או שברגע שבנוחה, או ברגע שקופצים עליך, אם יש לך הבדל בחוויה. סביר לה, שתהיה לו הבדל בחוויה, ולכן... תראה, אני יכול לדעת לך בצורה הכי פשוטה, אין לי חוויה כאילו. אין לי חוויה של בחירה. מה זאת אומרת, אין לך חוויה של בחירה? זאת אומרת, אני מרגיש שבהרגשה הפנימית שלי, שכל דבר בעצם... אני מבחינתי... מאחר שלא שמעתי אותך מדבר בסינג עד היום, לכן לא משנה מה תעשה, אני חושב שיש לך חוויה של בחירה. למה? כי אמרת אין לי חוויה של בחירה. תקשיב משהו פשוט, תקשיב משהו פשוט מבחינה לוגית. אם אתה אומר אין לי חוויה של בחירה, ואתה מבין למה התכוונת, זאת אומרת שאתה מסוגל לדמיין, אם אתה מסוגל לדמיין שיש מישהו בעולם שיש לו בחירה, או שיש, אם אתה מסוגל לחשוב שלמפעיל שלך יש בחירה, אם אתה מסוגל לדמיין בחירה... אני לא חושב שלמפעיל שלי יש גם כבחירה. לא משנה, אם אתה חושב שאין לו בחירה, לא משנה. Okay. אם המילה בחירה, יש לה משמעות כלשהי עבורך, בשונה מהמילה צ'י צ'י בסינית, אם זה שונה עבורך, המילה בחירה מהמילה הזאת, זאת אומרת שהמילה בחירה, אתה יודע מה זה. לא, אני כרגע מנסה להשתמש במילה הזאת כדי שאני אוכל תמשר לי. איך אתה יודע על מה אנחנו מדברים? אבל אני לא בטוח שהמילה... איך אתה יודע על מה אנחנו מדברים? כן, אבל אני לא בטוח שהמילה שלי של בחירה זה על המילה שלך של בחירה. אני... מה אצלך יש פירוש למילה בחירה? אני מנה... את האמת, עכשיו היית נכנס להרצאה בסינית. והיו מתווכחים אם יש משהו או לא. היית גם משתתף בשיחה? אני לא חושב שיש בחירה. ולכן אני לא חושב... אתה שאלת... אני לא חושב שזאת מילה בסינית. לא... אני חושב שהמילה בחירה זה מילה בסינית. שנינו יודעים שאתה חווה את זה שונה.
ואני משתמש בה בתור, נקרא לזה אימג'. בוא תיתן לי לעבוד שלך. כתב, המילה בחירה זה כתב. תיתן לי לתת לך את השקודת. אבל זה איך אתה מנהל דו שיח. תקשיב, אני עכשיו רוצה להסביר לו משהו. נכון, זה לא נכון. אתה מבינס לו, בוא נמשפטים. אני רוצה לתת לך נקודה למחשבה. תסתכל. אני מבין אותך, בסדר? מבין אותך. אני רוצה להסביר, להשלים, כאילו לייצג אותך כרגע, אוקיי? תראה, מבחינתי אתה חווה שאין לך בחירה, בסדר? בוא נגיד, החוויה הדומיננטית שלך זה שאין לך בחירה. אבל זה לא ב-100% טהור. כל מושג בעולם, אם היית או מודע אליו ב-100, או מבין אותו ב-100%, או לא מבין אותו ב-100%, לא היית יכול זה. אם היית חושב רק על שולחן, או לא היית חושב על שולחן בכלל, לא על שולחן. בסדר? עכשיו, מה שאני מנסה לומר, תקשיב, תנסה להבין אותי. אני לא מתווכח איתך, אני מוכן לקבל את זה, שהחוויה הדומיננטית שלך, המרכזית שלך, שאין לך בחירה. ושאין אנשים בחירה. כמו נגיד שאנשים אחרים מהרחוב, לא יבינו מה אנחנו מדברים. מה זאת אומרת, מה זה בחירה, מה זה אין בחירה? אני בוחר, אני עושה, הנה, אני הולך, אני עושה, מה אתה מתחיל לדבר עכשיו? אין להם בכלל, לא נכנס להם לראש האופציה של אין בחירה. הוא לא יבין מה דיברת, לא יודע. עכשיו, אני מוכן לקבל את זה שבחוויה האישית שלך, אתה 99.999% חווה שאין לך בחירה, למרות שאני לא חושב שזה 99, אבל בוא נניח שזה 99, אבל זה לא 100%. אם זה 100%, וגם אם זה 100%, זה 100% אולי לחלקיקי רגעים. אבל בשוטף, ביום יום, אתה לא נמצא על 100%. על 100% שכאילו החוויה של האין בחירה לא ממלאת אותך לגמרי. ואני גם אסביר את זה מה שהסברתי קודם. אין לי בחירה, אם החוויה של האין בחירה ממלאת אותך לגמרי, אתה בעצם חווה אין לי קיום לגמרי, ואין לי קיום לגמרי, אז אתה כבר לא... אז מצד ההגדרות שלנו, שים לב, מצד ההגדרות שלנו, אתה כבר לא זז, לא הולך, לא פועל, לא עושה. מצד ההגדרות שלנו. אלא אם כן, אתה אומר, זה רובוט, ש-100% אין לו בחירה, והוא גם לא יודע שאין לו בחירה. והוא גם לא קיים, והוא גם לא יודע שהוא לא קיים. אז איך הוא פועל? הוא לא קיים. כשאתה דבר איתך שאתה בסיני, הוא מנסה כמיטב יכולתו לשחק עם הצלילים. מה זה כמיטב יכולתו? לפי מה שתכנתו? לא, הוא שומע כרגע צלילים, אין לזה בכלל שום משמעות. אתה אומר מבחירה, מילה בחירה, זה שהוא כמה תדרים משולבים. והוא מנסה להבין למה אתה מתכוון, לא בטוח שהבחירה שלך ושלו ושלי זה בכלל אותו דבר. ואני גם לא בטוח שהקיר לא בוחר באותה מילה כמוני. תקשיב, תעצור, רובוט מנסה להבין למה מתכוונים כשיש לו איזה טווח שהוא מזהה משהו. אם הוא לא מזהה בכלל, לא מזהה, לא מזוהה, לא מזוהה, לא אבא, לא יודע. אם אתה תכריח אותו להתעסק עם משהו שהוא לא יודע, הוא יתפוצץ, בסדר? אם תגיד לו, אתה עכשיו חייב לתרגם את המילה הזאת בסינית, והפונקציה לא מתאימה לזה, זה יעשה באג, וירוס יתפרק התוכנה. אבל אם, עכשיו, איך הרובוט מנסה בכל זאת לדבר על העניין? שהוא מוצא קווי הקבלה בינו לבין הדבר שהוא לא מכיר. אני מוכן לקבל את זה שאתה לא מכיר, כמעט לא מכיר, רק לא מה שאתה רוצה. אבל זה לא ב-100%, זה לא מזוכח 100%, אתה מבין? אנחנו דיברנו על זה. זה בטח אי אפשר להתווכח. לא, אני רוצה לסבור, אני מוכן לתת שעה. לא, אפשר להתווכח, ברמה לא אגיד אפשר לבדוק. לא, יתרה מזו, אני מוכן לתת שעה שאתה צודק. ולהמשיך להסתכל בעצמי, אם זה נכון, לחפש את ה... אני גם מסביר לך למה. אני גם מסביר לך למה. בהיגיון, תחשוב בהיגיון. כאילו, אני לא מבקש ממך, אני לא מבקש ממך להגיד, נכון, אני חושב שיש לי בחירה. אני לא מבקש את זה. אני מבקש להגיד, נכון, אני מסוגל לדמיין שיש לי. נכון, אני מסוגל לדמיין שלמישהו יש. נכון, אני מסוגל לדמיין שיכול להיות שיש. נכון, אני יכול להגיד כמה. על השלוש שאלות האחרונות, אני באמת לא מסוגל לדמיין. אבל לא ב-100%. תקשיב, אתה לא מסוגל לדמיין שאין. אתה לא מסוגל לדמיין שיש בחירה. אתה לא מסוגל לדמיין שיש. לא מסוגל ב-100% לדמיין מצב שיש למישהו בחירה. בשום צורה שהיא לא מסוגל. תבין משהו פשוט. ולדמיין שאין בחירה, ולהבין שאין בחירה, אתה יכול? להבין שאין בחירה, כן.
זה אומר שאתה לא שם את הפוס. תבין משהו פשוט. אתה לא שמת לב מה עשיתי עכשיו. זה יכול להיות 99.9. אתה לא שמת לב, תקשיב, תקשיב. רגע, מה עשיתי? לא חווה, מה עשיתי? החוויה. אתה לא הבנת אותי, לא, אתה לא הבנת אותי. מאוד פשוט, אני שאמרתי לך, אתה יכול לדמיין שלמישהו יש בחירה, אמרת לי לא. שוב, אמרתי לך, אתה יכול להבין שלמישהו יש? עוד עכשיו אחורה, עד היום לא קיבלתי בתודעה שלי, או נקרא לזה בלוח שלב מוקרן משהו כל הזמן, לא קיבלתי דמיון שיש למישהו בחירה. ומה קיבלת דמיון? שם. ותמיד כשנשאלתי השאלה, אם יש בחירה, סצה פתאום איזה כתובת, תגיד את המשפט הבא, לא דמיינתי שאין בחירה. לא דמיינתי שיש. שיש בחירה. תמיד הופיע את הכתובית הזאת. אני מבין מה אתה אומר. אתה עכשיו הולך עוד צעד אחד אחורה. אתה אומר, תראה, אין לי בכלל מושג מה זה בחירה, אין לי שם של מושג, רק תכנתו אותי להגיד אין בחירה. תכנתו אותי שמה שצץ על המסך, תגיד לאליעד. אני מבין אותך. או תעזיז את ה-voice control ו... אני מבין אותך, אני מבין אותך. מבין אותך. מבין. עכשיו אתה, מה הוא מנסה לומר? הוא מנסה לומר, תראה, אם היית שואל אותי בסינית, לא הייתי עונה. כי אמרו לי לא לענות. שאלת אותי, אמרת את המילה בחירה, תוכנתתי להגיד לך שאני חושב שאין, אבל אין לי מושג מה זה בכלל בחירה. זה מה שהוא אומר. או במילים אחרות, הוא מנסה לגרום לי להתייחס אליו כמו אל רובוט. הוא אומר, תראה, אני כן מנסה לומר, הוא חווה משמעות בין... למרות שגם אני מתייחס אליו כרובוט, אז כרובוט הוא מבדיל בין יש בחירה ואין בחירה. כרובוט, בסדר? כרובוט, אתה תוכנת את השלום דגם XR, אתה תוכנת את הלביס, אתה תוכנת את, אני מספר לך, רוצה לספר לך סיפור, יכול להיות שתבין אותי, יכול להיות שלא תבין אותי, לא משנה, אני אומר לך, אני כרובוט אחר, אומר לך, יכול להיות שיש לזה משמעות, יכול להיות שיש משמעות, אני אומר לך, שאתה תוכנת את, לפי התכנות שיש לי בראש, התכנות שיש לי בראש אומר לי להגיד לך, שאתה תוכנת את, לחוות בחירה. אתה אומר, תוכיח לי, ואז עכשיו אתה כרובוט, אתה אומר, תוכיח לי שתוכנת לי לעבוד בחירה. אני אומר לך פשוט, אתה חושב שיש בחירה או לא? אם אתה אומר לי יש, אם אתה אומר לי יש, שניהם נפלת. שניהם זה מה שתוכנת. כי אם הייתי אומר לך מילה בסינית, אז אתה אומר, לא, אבל זה מה שתוכנתתי. תוכנתתי לענות לך ככה. אני אומר לך נכון. אז תוכנתת להבדיל בין יש בחירה לאין בחירה, כרובוט. כרובוט תוכנתת, אבל תוכנת להבדיל בין יש לאין. מבחינתך, בוא נחדד, מבחינתך כרובוט, התוכנה שלך, הקומפיוטר פה, מבדיל בין אינפוט של יש בחירה, אינפוט של אין בחירה. כשאין יש בחירה, אומרים... איפה בכלל מתחיל הרובוט? איפה בכלל מתחיל הרובוט? אתה מבחינתי 100% רובוט. המסך ש... תקשיב, אתה מבחינתי 100% רובוט. לא, אוקיי, 100% רובוט אתה. תקשיב, בוא ניקח נגיד את זה. זה רובוט. רגע, חברים. אם הוא מבין מה זה רובוט. חבר, זה רובוט. הנה, רובוט, לא משנה. זה רובוט, הנה. כולנו מסכימים רובוט. עכשיו, אני רוצה לדעת האם הרובוט הזה חווה בחירה או לא חווה בחירה. עכשיו, מה זה חווה בחירה? לא יודע, אבל בוא נבדוק אם הוא חווה בחירה או לא חווה בחירה. איך אנחנו יודעים? אנחנו שואלים אותו, מקלידים, האם יש בחירה? לא.